נתחיל עם דיני בדיקת חמץ ביום שלישי הבא. עלינו לטובה, שבוע הבא, יהיה לנו בדיקת חמץ. נתחיל בדיקת חמץ, וכמובן, כמו שמרן כותב שולחן ערוך, מרן ביום מסכת פסחים, אחרי שאדם כיבד את ביתו, דהיינו ניקה את הבית היטב, אז בליל 14, דהיינו יום שלישי הבא, שזה י' ג', בלילה זה אור ל-14, דהיינו ליל 14, מודקין את החמץ לאור הנר. צריך להתפלל ערבית קודם, ללכת להתפלל ערבית מוקדם, ולעשות בדיקת חמץ מיד בצאת הכוכבים, ולכן מתפללים ערבית מוקדמת. לא ערבית רגילה בצאת הכוכבים, אלא לפני, שמגיע הזמן אחרי תפילת ערבית, מגיע זמן קריאת שמע, קוראים קריאת שמע, והיו בביתה ומיד מתחילים בבדיקת חמץ. מה זה אומר מתחילים? איך מתחילים? אז קודם כל, מכינים 10 פתיתים, 10 חתיכות של פת קטנות, פחותות מכזית, שמים אותם בתוך שקיות ניילון, שקיות אוכל קטנות, קושרים אותם, או נייר כסף, ונותנים למישהו להחביא את זה ב10 פינות בבית. כדאי מאוד שיכתבו, אותם ששמים את זה שיכתבו על דף איפה הם שמו, כדי שאם אחר כך בעל הבית לא מצא, ידעו איפה לחפש כדי למצוא אותם. אבל גם אם זה לא נמצא, לא קרה שום דבר, לא צריך להשתגע, כי סומכים על הביטול, כי פירורים שאין בהם כזית, בטלים, ואין בהם שום בעיה. ויביא לו אצלו נר, ויביא, טוב, לפי הקבלה שיקח קערה, שיש בתוכה קערה או מגש, שיש בתוכה מלח, וסכין, ועם זה מסתובב הבודק. נוטלים ידיים מכתחילה, כמו שהוא כתב הרב פלאג'י עליו השלום, שמפני מצווה ייטול ידיו, שמו כבוד המצווה, ייטול ידיו, ומברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על ביעור חמץ, לא על בדיקת חמץ, אין מצווה לבדוק חמץ, יש מצווה לברך חמץ, והבדיקה היא צורך הביעור, כלשון הגמרא, ומתחילים להסתובב עם הנר, ואסור לדבר בשום פנים ואופן בין הבדיקה לבין הברכה לבין הבדיקה, אלא מיד יתחיל לבדוק, ואפילו בתוך הבדיקה עצמה, ייזהר לא לדבר לכתחילה. ביור זה לא שריפה, ביור זה השבטה, להעלים אותו מן העולם. הגמרא שואלת, יצרת צריכים קבע, כיצד מצוות ביור? יש לנו שם מחלוקת רבי מאיר, רבי יהודה וחכמים. אחד אומר זורה לרוח, מפורר וזורה לרוח, אחד אומר מטיל לים, רבי יהודה אומר שורפו. והלכה כמו רבי יהודה בשרפה לכתחילה. למה? כי הוא למד את זה מנותר, כמו נותר. אתה יודע מה זה נותר, כן? בשר שעבר את הזמן שלו בבית המקדש, בקורבן, הנותר ממנו עד בוקר, באש תשרפו. אז כמו בנותר בשרפה, גם זה בשרפה, ולכן הדין הוא לכתחילה דווקא בשרפה, שזה מצווה מן המובחר, וכך עושים כולם. אז ממילא ביעור חמץ זה לאו דווקא המילה ביעור, זה לבאר אותו מן העולם, להעלים אותו. ביעור זה לא מלשון בעירה, מלשון אש, אלא מלשון... מה? נכון, אז... הבדיקה היא צורך הביאור. למה אני בודק? כדי שאוכל לבאר, למצוא ולבאר את מה שיש. זה לא שעכשיו הביאור נעשה, עכשיו זה התחלת הדרך לכיוון הביאור. אז עושים בדיקה קפדנית ועוברים בבית בכל מקום, לא מחפשים פירורים. פירורים לא מעניינים אותנו. מה שמעניין אותנו זה לחפש היטב בחורים ובסדקים, להסתכל, לראות אולי יש איזה מאכל כזה או אחר, כמו איזה בפלה סגורה, או כמו איזה ביסלי, או כמו איזה... זה מה שאנחנו אמורים להסתובב ולבדוק. זה חורים והסדקים, זה לאו דווקא חורים והסדקים, זה מדפים, זה ארונות, כל המקומות הללו זה מה שצריך לעשות. בעיקר צריך לבדוק במזנון. לבדוק במזנון, לבדוק במקרר, לבדוק במקפיא. לבדוק בארונות המטבח, שמקומות שדרך לשים שם חמץ. זה עיקר הבדיקה. ויעבור ויבדוק. ואם יש לו ילדים קטנים, צריך לבדוק גם מתחת למיטות. אם אין ילדים קטנים, אין צורך מתחת למיטות, כי אנחנו לא שמים דברים מתחת למיטות. אם יש ילדים קטנים, אז גם מקומות נמוכים צריך לרדת ולהתכופף
ולבדוק שם היטב. לבדוק במזנון. הרבה פעמים אנשים לא בודקים במזנון ולא מבינים שבתוך המזנון תמיד, בדרך כלל אנשים מניחים שם כל מיני אוכלים, ויסקי שזה חמץ, או כל מיני משקעות כאלה ואחרים שהם חמץ, ולכן נסתכל שם ויראה מה שיש שם משהו חמץ, יוציא אותו. בשביל בבוקר לשרוף אותו, או לחילופין, אם זה ויסקי ודברים כאלה, אז לשים אותו בארון, מחירת החמץ. אחר כך, יבדוק במקרר. במקרר יכול להיות מציאות שאדם ימצא שם חמץ, לכן צריך לבדוק שם טוב, ולבדוק במקפיא, גם שם אפשר למצוא כל מיני בצקים כפויים למיניהם. לכן נסתכל ויראה. אחרי שיסיים את הבדיקה, יצריך לומר את נוסח הביטול. כל חמירה וחמירה דייקה ברשותי, דלה חזיתה ודלה בירתה, לבטיל ולהבק יעפרה דערה. שלוש פעמים צריך לומר את זה. אבל צריך לדעת שהנוסח הזה הוא בארמית. ומי שלא מבין ארמית, ואומר את הנוסח הזה ולא מבין מה הוא אומר, לא שווה כלום, כי הוא לא ביטל את החמץ שלו. ואם באמת יש לו חמץ בבית, בפסח הוא יעבור על זה, ובא לראה ובא למצא. לכן יאמר אותו בעברית, או שלפחות יסתכל בסידורים שיש שם ספירוש לכל מילה. כל חמירה וחמירה, כל חמץ ושעור, דייקה ברשותי, שיש ברשותי. דלה חזיתה, שלא ראיתי אותו, ודלה ביארתה, שלא ביארתי אותו, לבדיל ולהב והפקר, שיתבטל ויהיה הפקר, כאפר הדעה כמו אפר הארץ. שלוש פעמים צריך לחזור על הנוסח הזה. אחרי שיסיים את הנוסח הזה, סיימנו את הבדיקה. אבל צריך לדעת, שזה לא מספיק. אם אדם לא ייזהר אחרי הבדיקה ולא ישמור את הילדים שלו שיסתובבו עם חמץ בבית, הבדיקה שלו לא שווה כלום, צריך לחזור על הבדיקה. אין להתיר לילדים אחרי בדיקת חמץ להסתובב בבית עם חמץ בכלל. בבני ברק, אחרי שמתחילים לנקות את הבית כבר לפסח, מסיימים לילדים ליד הדלת שולחן קטן עם כיסאות ומוכנים בחוץ ומוכנים בתוך הבית אפילו. ככה נוהגים בבני ברק. ואין כניסה לבית עם חמץ בכלל. בסדר, אצלך, אבל זה לא בהרבה מקומות. יש כאלה שכן, צריך להגיד לו, לומר להם שזה מה שצריך לעשות. אחר כך יש לנו בבוקר את שריפת החמץ. שריפת חמץ בבוקר, קודם כל יש לנו זמן, סוף זמן אכילת חמץ שמופיע בלוחות. צריך לדעת שאז צריך להפסיק לאכול חמץ. אדם שאכל חמץ בבוקר, צריך לשטוף את השיניים שלו, לכתחילה לצחצח שיניים היטב, לנקור אותם עם כיסם, שלא יישאר לפרור חמץ בין השיניים. מי שיש לו שיניים תותבות, יוציא אותם, ישטוף אותם היטב, לא צריך לעשות להם לא הגעלה ולא שום דבר. נקר אותם... כן. שטוף אותם טוב וגמרנו. אחר כך יש לנו את שריפת החמץ. שריפת החמץ גם לעשות אותה כסוף זמן שריפת חמץ. לא לעשות אותה אחרי הזמן, אלא מיד בזמן ילך ויסוף. ואם הוא לא יספיק, שיקצבל אחד מבני ביתו שילך ויסוף. לא להשאיר כמויות רבות של לחם, לא להשאיר כמויות רבות של חמץ, ולשרוף זה לא טוב. אשתדל לאכול הכל לפני, שישאר קצת חמץ לשרפה בשביל המצווה עצמה וזהו. נשים את זה באש, וישתדל שזה יישאר ראוי לאכילת כלב, ולא ישפוך על זה בתחילת השריפה נפט, או ישים ניילוני וקלקר. אם הוא עשה את זה, כבר הוא קיים את מצוות תשביטו, אבל לא בדרך הראויה, לא בשריפה. אלא על ידי מה? על ידי דלה, על ידי שהוא ביטל את זה מטעם מאכילת כלב, כי זה כבר ספוג בנפט, או ספוג אני יודע מה, בכימיקלים שהיה בתוך הקלקר או הניילונים. לכן צריך להשתדל לעשות את זה, שזה יהיה בשריפה דווקא. מעלה. מי שעשה גם עם נפט, גם יצא לדחוב, זה בסדר, אבל הוא כפסיד את המצווה של המעלה של שריפת חמץ. אחרי השריפה, צריך לומר עוד פעם נוסח ביטול, אבל אחר. כל חמירה וחמירה דייקה ברשותי, דחזיתה ודלה חזיתה, דביארתה ודלה ביארתה לבדיל ולהב והפקר כאפרה דערה שלוש פעמים. מה שראיתי ולא ראיתי, מה שביטלתי, מה ששרפתי ולא שרפתי, התבטל ויהיה כאפר הארץ. בלילה אמרנו, מה שלא ראיתי ומה שלא ביארתי. בבוקר מה שראיתי ולא ראיתי. מה ההבדל? כי בלילה אתה לא יכול לבטל את מה שראית, כי אתה אוכל את זה. אתה הולך לאכול את זה ואתה מבטל את זה, אתה עושה צחוק מעצמך, זה ליצנות. אתה משקר. אתה אומר, אני מבטל אותו ואתה הולך לאכול אותו? אין דבר כזה. לכן, בלילה אומרים את הנוסח, כמו שאמרנו, דלה חזיתה, בבוקר דחזיתה ודלה חזיתה. אחר כך,
יש לנו את יום ערב פסח. יום ערב פסח צריך לדעת שמ-12, לא 12, משעת חצות, כן, היום חצות יום זה בערך באחד, אני לא יודע רבה לאחד, אחד צריך להסתכל, ומאז אסור לעשות מלאכה, אסור להסתפר. אם אדם רוצה להסתפר, ידע לעצמו, אם יעבר חצות אסור להסתפר. אלא אם כן יכול להסתפר על אצל גוי, או מותר להסתפר על ידי עצמו, שיסתפר את עצמו, או בן אדם שחזר מחוץ לארץ, באותו רגע חזר מחוץ לארץ, אחרי הזמן, הוא מותר לו להסתפר, שאר אנשים יהיה אסור להם להסתפר. וחבל, אחר כך מתחיל ספירת העומר, והוא לא יכול להסתפר עד שבועות, עד דג בעומר, וזה לא טוב. חבל, לא טוב להיכנס לחג שהוא מנובל. לכן, ירד להסתפר לפני כן, יום לפני, יומיים לפני, לא צריך רגע חרקות רגע האחרון, ואז נכנסים לבעיות. מה עוד יש לנו? יש לנו את העניין של תענית בחורים, צריך לדעת שמישהו בחור צריך להתענות, מן הדין, נשים פטורות מהתענית הזה, זה לא נאמר על נשים, וצריך לדעת שמישהו בחור, היום בדור שלנו שהדור חלש, מי יכול להגיע לסדר בתענית? ככה, בלי תענית, אנשים מגיעים כמו סימן שאלה. תביא אותו ללילה לסדר עם תענית, הוא ימות. איך הוא יכול? דור חלש מאוד. לכן, במצב כזה, כמו שלימינו, כולם נהגו לעשות את זה ביתר על ידי סעודת מצווה. סעודת מצווה זה או סיום מסכת, שכל חושב חייב סיום מסכת. לא, גם אם זה ברית מילה, וגם אם זה סעודת פדיון הבן. כל סעודה של סעודת מצווה, גם מסעודת שבע ברכות. לא מצוי שיעשו את זה בבוקר, בפסח. זה לא מצוי במציאות. לכן, עושים סיום מסכת. איפה אתה מוצא סיום מסכת? כל מה שאמרת. מה זה כל מה שאמרת? זה אתה לא תמצא, סיום מסכת, תבוא לבית כנסת. בית כנסת בדרך כלל עושים אחת שלה. אתה בכור? אז אתה לא בכור, מה אתה רוצה? יש לך בן בכור? אז אתה צריך לבוא לך... לא קשור, ברגע שהוא יהיה בן מצוות אתה תהיה פטור בשבילו, כי הוא יהיה חייב. אבל עד אז המנהג הוא שאתה במקומו, אז אתה צריך ללכת לשמוע סיום מסכת. אני לא יודע מה זה כל בית כנסת. בתי כנסת צריך לברר מי עושה. אצל החרדים, באזורים של החרדים, כולם עושים. כל בית כנסת, אפילו כמה פעמים. אבל אתה צריך לבדוק איפה יש, באזור שלך. או אם לא באזור שלך, אז באזור אחר. וללכת לשם ולשמוע. ואם הוא לא עשה? אני שמרה, אז איתה לו השם לעשות פדיון נועל. בגלל זה חרדית, אתה לא מבנץ? אז כל מי שאתה כנסת, חלק היו מופתעים, חלק לא. שמיון, שמיון. שירבו שמחות. אז לכן, צריך למצוא מקום כזה. עכשיו, אדם שבא לפדיון לסיום מסכת, צריך לדעת שאם הוא בא בסוף, הוא לא שמע כלום, לא שווה גרוש. עוד דבר שהרבה לא שמים אליו לב, שזה מטורף. הוא בכור, או לא משנה, הוא צריך לצום מחמת שהוא בכור, או שהוא שם בשביל הבן שלו. הוא קם בבוקר לפני התפילה הוא שותה קפה. תגיד, אתה נורמלי, אתה בצום. מה, אבל אני יכול לדעת לסיום מסכת. אחרי שתלך, תהיה פתוח. עכשיו אתה עדיין בצום. סוכה לאכול כלום. אתה צריך ללכת את הכנסת בלי לשתות מים. כלום. הולך, אחרי ששמע את הסיום, ותטעם בבית הכנסת, אחרי ששמעת את הסיום, כזית. מי שטעם פחות מכזית לא שווה גרוש. בשביל זה צריך לדעת. זה בעיה. עוגה, תפוח, לא משנה מה, יאכל כזית עכשיו. מחמת שזה דבר בעייתי, שבדרך כלל מי עושה סיום מסכת? זה בחורי ישיבה, הוא יכול להביא אוכל לכל הבית הכנסת. מאיפה יביא אוכל לכל הבית הכנסת? מסכן, אין לו כסף. אז הוא מביא מעט. אז קודם כל אני פונה לאנשים האלה שהם לא בחורים. אל תאכל. למה אתה אוכל? תשאיר את זה לבחורים שהם באמת צריכים. ב', אני פונה גם לבחורים, תהיו חכמים, חכם עיניו בראשו. תביא מהבית איתך כשאתה בא, תביא איתך תפוח, בננה, לא יודע מה. ויש לך ישר נשק יום הדין, איך שהוא מסיים, תוציא תאכל. מי שלא אוכל במקום, אין, הוא נשאר בתענית, ואם הוא אוכל, הוא אוכל פשוט בצום, הוא אוכל באיסור. יפה, זה העניין של סיום מסכת, צריך להיות שם, לשמוע, לאכול כזית, ואותו אחד שמסיים צריך לומר קצת דברים שאנשים יבינו מה הוא אומר, יסביר להם איזה חידוש, איזה דבר יפה, ואז זה יעשה את הקדיש, ואז כל אחד טועם, וגמרנו. זה העניין. עכשיו, מי שנולד לו בן בכור, והוא לא בכור, משה אמר משה, נהגו היום כמו כל ישראל שהוא מתענק במקום בנו עד גיל בר מצווה. מגיל בר מצווה הילד במקומו עומד ואבא חזר למקומו. עכשיו, זה דווקא מי שהילד שלו כבר בן חודש.
מי שנולד לבן לפני שבוע, שבועיים, לא צריך לטענות בכלל בשביל הבן שלו. הוא לא צריך גם סיום מסכת מן הדין. הרב אומר, טוב שילך לשמוע סיום, ואם זה קל לו, שילך לשמוע, שילך לשמוע. למה? עד 30 יום הבן לא נקרא חי. הגמרא אומרת, ילד עד גיל 30 יום לא נקרא חי בכלל. הוא עדיין בגדר נפל. כל עוד הוא לא חי 30 יום, הוא לא נקרא חי בכלל. לכן בר מינן, אם האדם נולד לו בן, ונפטר בר מינן, בר מינן לא יבוא ולא יהיה. לפני 30 יום לא מתאבל עליו, לא שום דבר. זה עדיין אין לו מציאות של חיים. לכן, עד 30 יום מי שיש לו בן... לא קשור למלאך, זה נקרא נפל. הגדר של ילד עד 30 יום זה גדר של נפל. הוא עדיין לא חי 30 יום, עדיין שיש לו גדר של נפל. ככה ההגדרה. כן. שם יצילנו. טוב, הלאה. אחר כך יש לנו את העניין של פסח. נכנסים לליל הסדר. מה שצריכים זה רבותיי, עשינו הגעלה לכלים, עשינו ניקיון הבית, תנקו גם את הנפש לנקות, לבוא נקיים. מבחינת שמחה, מבחינת להיזהר מכעס מאוד מאוד, רבנו הארי אומר שהכעס נורא ביום כל השנה, בפרט בליל הסדר, אומר רבנו הארי שסדר, רבנו הארי אומר שליל הסדר, אדם עושה לעצמו סדר לכל השנה כולה. איך השנה שלך תראה? איך תתנהג בליל הסדר? אומר וכעס הורס לאדם את כל השפע שלו, בפרט בליל הסדר, מאוד להיזהר מהכעס. ולכן, בתכסיסים תעשה לך מלחמה. מה זאת אומרת? קודם כל בערב ליל הסדר, זאת אומרת, יום רביעי בצהריים, בבוקר, לקראת צהריים, יכין האדם לעצמו רשימה. תכינו רשימה מעכשיו. מה צריך להכין ללילה? חסה. בשביל המרור. אני צריך חסה בכמות שיספיק לכל אחד. לכל אחד מבני הבית 60 גרם. למה? פעמיים. פעמיים 30 גרם. אחד במרור ואחד בקורך, ביחד זה 60 גרם. מי שקשה לו לעשות 60 גרם, 30-30, ולא אוהב את הטעם של החסה וקשה לו, בני הבית קשה להם, מספיק גם 18 גרם. בחסה, מכיוון שדעת הרמב״ם שכזית זה 18 גרם, ואפשר להקל בזה, כיוון שמרור זה דרבנן, אפשר לעשות 18 גרם בחסה. אז אפשר לעשות לכל אחד שתי כזיתים, פעמיים 18, ואת זה ישמו, ינקה אותם טוב. גם הוא קונה של גוש כתיף ושטוב אותם היטב. אם זה לא גוש כתיף, יש בזה בעיה של תולעים, ואי אפשר להשתמש בזה, אז חסה שלא גוש כתיף לא להשתמש, ומי שבכל זאת רוצה להשתמש, מותר לו להשתמש על ידי שיקח את החסה, מוריד את כל העלה, משני הצדדים, אין עלה, משאיר רק את הקלח האמצעי, רק הקלח. נקה אותו טוב, שוטף אותו, משפשף אותו עם מברשת, משני הצדדים מסבון, שוטף, שם בצד. הקלח הזה צריך שיהיה לו כאלה שיספיק לבני הבית, לפעמיים, שתי כזיתים, אחד במאור, אחד בקורך. אין דבר כזה, בעלים אי אפשר לצאת מזה. בעלים של החסה אי אפשר, יש להם מנהרות בפנים. מנהרות זבובים זה נקרא, אין שם תקנה. הלאה, אחר כך ייקח את הסלרי. סלרי זה הקרפס שלנו. קרפס לא צריך שיהיה בו כזית, הפוך, אסור שיהיה כזית. כל אחד נותנים חתיכה קטנה. כן, זה לא צריך הרבה. גם זה לא חייב, אם לא רוצה גוש כתיף, לא חייב גוש כתיף. אלא בתנאי אבל שישתמש רק בכלח, לא בעלים. בדרך כלל מי משתמש בעלים? תוציא את העלים, שטוף אותו טוב, שים אותו בסוף. מה? העלים. עלים? אני מבדל לתקווה ככה. כן, אבל זה בעיה של תולעים שלהם. זה בעיה. אז בעלים יוריד אותם, משתמש בכלח, שטוף אותו טוב עם סבון, וזהו זה. יחתוך חתיכות קטנות, לא לשים כזית לכל אחד, ממש חתיכות קטנות. כי אם מישהו יאכל כזית, אחר כך יצטרך להיכנס לבעיה של ברכה האחרונה, אנחנו לא רוצים להיכנס לספקות. מה עוד צריך להכין לסדר? ביצים קשות. ביצים קשות, א', בשביל הקערה. בקערה יש לנו ביצה זרוע, יש לנו חרושת, יש לנו מרור ו... פעם אחת כתוב מרור, פעם אחת כתוב חזרת. שכנים מסתבכים, מה זה חזרת? חזרת זה מרור, שמים פעמיים מרור. איפה כתוב מרור, שם מרור, איפה שכתוב חזרת, עוד פעם שם חסה, פעמיים חסה. אין? מה? אתה יודע מה זה חזרת? חזרת זה חסה. השם של המילה חזרת זה חסה בגמרא. מה שהם קוראים לזה חזרת זה שם מושאל לחיין. אז הם קוראים לזה חזרת. בגלל שזה... זה לא... זה סלק. זה סלק עם חיין. החיין הוא לבן. החיין הזה הוא לבן, הוא בר מינן, הוא חריף ביותר, מטורף.
זה לא חריף רגיל, זה חריף שעולה למוח ולאף ומפרק לאדם את הראש. אבל זה אחרי של האשכנזים. אבל גם שם הם שמים, אצלהם הרי, זה המרור שלהם, הם לא אוכלים חסה. זה המרור, אז הם שמים פעמיים מזה, בשתי צדדים. טוב, אז צריך ביצים קשות, אחד בשביל הקערה ועוד השאר, בשביל שנהגו לאכול ביצה בליל הסדר, זכר לקורבן חגיגה. זכר לקורבן חגיגה, לוקחים את הביצה ואומרים זכר לקורבן חגיגה ואוכלים. זה מתי אוכלים? תלוי, יש מנהג הבבלים שאוכלים אותו מיד אחרי הקידוש, אחרי שעשו קידוש ומזגו כוס ראשון, שתו אותו בעזבה, מיד כל אחד לוקח ביצה, ואחר עליה שהכל נהיה בדברו, טועם, ואחרי זה אומר, זכר קורבן חגיגה ואוכל. למה לא אומר שהכל מעובר את הגפן? עשה קידוש כבר, לא? אני אומר, איך גפן פותר את זה? שתייה. גפן פותר שתייה, לא פותר ביצים. נו, קידוש מה פותר? קידוש לא פותר אוכל. קידוש לא פותר כלום. קידוש בסך הכל נדע לך יותר לאכול. קידוש לא פותר אוכל. אז בכל אופן צריך לבר שהכל על הבטח. מתי? דווקא אלה שנוהגים, כמו שאמרתי עכשיו, שנוהגים לאכול את זה מיד אחרי הקידוש. אבל מי שאוכל את זה בתוך הסעודה, כמו שאנחנו נהגנו בבית, בתוך הסעודה, שם אסור לברך שהכל נהיה בדבור, כי זה נפטר בברכת המוציא. אז ממילא שם רק יאמר זכר קורבן חגיגה ויוכל. אז להכין ביצים. אז אמרנו להכין את החסה, להכין ביצים, להכין את הקרפס, שזה למעשה הסלרי, להכין זרוע, דהיינו לקחת בשר של בקר, שחלק, אם יש חלק הזרוע, זרוע, ויצלה אותו, יצלה אותו. אפשר בתנור, אז אפשר על גחלים, אפשר על הגז, יצלה אותו. רגע שהוא צלוי, זהו מוכן, נשים אותו בקערה. צריך לדעת, כבר דיברנו על צליה, אז נאמר שאסור לאכול בליל הסדר בשר צלוי בכלל. לא עוף בתנור, אסור לאכול בליל הסדר. למה? שנראה כאוכל קדשים בחוץ. לא עוף בתנור, לא בשר צלי, לא עוף צלי ולא בשר צלי. בקיצור, הדברים הללו אסורים. כן, התימנים כן נהגו בזה יותר, אבל שאר העדות לא. בפרט הזרוע שנמצא בתוך הקערה, זה ממש אסור לאכול אותו. אפילו מי שנהג לאכול צלי בליל הסדר, זה אסור לאכול אותו, כי ממש נראה כאוכל קדשים בחוץ. חרד בבוקר יאכל אותו בשמחה ובטוב לבב. אחר כך, מה יש לנו עוד להכין? מי מלח. מי מלח, בשביל שנוכל לטבל את הקרפס בתוך מי מלח, אז לוקחים מים, שמים קצת מלח בתוך המים, מערבבים, וזה יהיה מוכן כך צלחות. אם יש הרבה אנשים, עושים 2-3 צלחות שכולם יהיה גישה. ואם אין הרבה אנשים, צלחת אחת עם מעט מים קצת עמוקה, מים מלח. יש כאלה שמים מי לימון. מי לימון זה טוב ולא טוב. זה טוב, אין לי בעיה, תשים מי לימון. זה לא טוב אם תשים רק מי לימון. למה? כי מי לימון... יפה מאוד, ומי לימון לא, זה אחד, מי לימון זה מי פירות, ומי פירות לא מכשירים לקבל תאומה, ובשביל זה לא צריך לטול ידיים, אני צריך כן לגרום לעצמי נטילת ידיים, לכן מי שרוצה לשים מי לימון צריך לדעת שישים מי לימון, אבל המים יהיו יותר, זאת אומרת אם יש מי לימון צריך שיהיה 51% מים כנגדם לפחות, ואז כיוון שהרוב מים צריך נטילת ידיים, למה אם לא ביטלת את נטילת ידיים, שזה דבר שהוא נצרך לליל הסדר. בגלל שזה דבר שטיבולו במשקה, יש הלכה שאומרת, זה לא רק בפסח, כל השנה, אם אתה אוכל עכשיו תפוח שהוא רטוב, או מלפון שהוא רטוב, צריך לטול ידיים. אסור לאכול אותו עם ידיים, אם לגעת בו שהוא. מה? בלי ברכה. תוספות סופרים שצריך לעשות ברכה, להלכה לא מברכים. יש איזה מחלוקת, ספק ברכות להכין, לא מברכים. נכון. אם הוא רטוב באחד משבעה משקים, יד, שחת דם, יין. או יין, או דבש, או שמן, או חלב, או טל, או דם, או מים. או כל השבעה משקים האלה מכשירים לקבל תאומה, אבל מי פירות לא מכשירים לקבל תאומה. למשל, אם עכשיו שחטתי את תפוז על פירות, לא צריך לטול ידיים, זה לא מכשיר לקבל תאומה. אבל מים, או יין, הדברים הללו כן מכשירים לקבל תאומה, או דבש כן מכשירים לקבל תאומה, ואלה צריך. אבל גם שמה זה לא תמיד. שמן, איזה שמן מדובר? שמן זה שמן זית דווקא, לא שמן חמניות, ולא שמן קנולה, ולא שמן סומסומי. דווקא שמן זית. שמן זית מכשיר לקבל תאומה. ולכן,
פעם שמעתי מישהו אומר, מה, סופגניה צריך לטול ידיים. לא צריך לטול ידיים, גם שהיא רטובה בשמן, כיוון שהסופגניה היא שיהיה שמן קנולה. שמן קנולה זה מי פירות, מי פירות לא מחשיב גם בדומה. שמן המדובר זה דווקא שמן זית. אז לכן, צריך לדעת שלא תמיד צריך לטול ידיים. מתי לא צריך? אם אתה אוכל סלט. סלט, ויש עליו שמן זית. לא צריך לטול ידיים, למה? אין דרך לאכול אותו בידיים. ראית פעם מישהו אוכל סלט עם ידיים? כיוון שאין דרך לאכול אותו עם ידיים, ואוכל את אדם מדי כאף, אז באמת פטור מנטילת ידיים. אבל דבר שדרך לאכול אותו ביד, גם אם יאכל אותו עם מזלג או עם כפית, זה לא יעזור, מכיוון שזה נקרא יד האריכתא. כאילו המזלג והכף זה היד הארוכה שלי. סך הכל בא להאריך את היד שלי. ולכן שם חייב נטילת ידיים. או לחילופין, אתה לא חייב אותו לידיים, אתה יכול לנגב את התפוח, או לנגב את המלפפון, ואז ברגע שהוא לא ירטוב, אתה יכול לאכול אותו בלי נטילת ידיים. הלאה. אחר כך, מה יש לנו עוד להכין? כמובן, נייר טואלט חתוך בשביל החג. צריך להכין את הגז, את הקיריים שלנו. מה להכין אותם? אתה לא יכול בחג להדליק את האש וללחוץ טיק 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 טיק, יוצא לך ניצוצות ולהדליק. זה יצירת אש חדשה, צריך להביא מאש לאש. תוציא את השקע מהשקע, כדי שלא יהיה לך טיקטוקים. הרי היום זה לא כמו פעם. פעם לא היה לי בעיה, יש לך פה לחצן. ויש את הברז. אז לא הייתי לוגע בלחצן של המצית. אבל היום זה גיטו וידו בעין כאחד. זה חד המחת. אתה לוחץ וזה מתקתק. אני בבעיה. לכן כאן יש לנו בעיה. צריך להוציא את זה החוצה. אבל, צריכים לדעת שלא חייבים, שלא תמיד אנשים זכרו. אחד ששכח להוציא, אין החינם, יכול להוציא את זה גם בחג. יוציא אותו החוצה. עדיף שיוציא אותו בשינוי. כן, אין שם כלום. עדיף שיוציא אותו בשינוי. אני יודע מה עם איזה המקל של המטטה, אם שוח אותו לא משנה. בדרך ההפוכה עם היד, בצורה משונה, כן, בצורה משונה, יוציא אותו החוצה. אבל גם אם לא בשינוי אפשר להוציא. יוציא אותו החוצה, ואז הכל בסדר. אבל לפעמים יש בעיה. האישה אומרת לך, מה אתה מוציא לזה החוצה? לפעמים זה תנור מובנה, ביחד עם הקיריים. עכשיו יש לו שם גם שעון. אם הוא יוציא לך את השעון, זה כבר אסור. מה אתה בעיה? דבר שני שלך, מה אתה מוציא? אני רוצה להיפות. חרם זה לעשות פשטידה בבוקר. מותר לה לעשות פשטידה בתנור. איך? מה מותר להדליק? לא, היא לא מדליקה. היא שמה את זה עם שעון שבת. תק השעון. עכשיו, לפני שהשעון מגיע לזמן שלו, מדליקה את התנור, שמה אותו על המעלות שהיא רוצה. עוד מעט, תק, נדלק התנור, ואז היא הופעה, ואחר כך הוא מגיע לשלב שתק, הוא נכבה. אמרתי לכם כבר שביום טוב זה לא כמו שבת, מותר לשחק עם הזיזים, לגרום להדלקה, לגרום לכיבוי, אין בעיה, רק להיזהר לא לעשות מדי צמוד, כשלא יהיה מצב שאתה בידיים מדליק או מחמה. הלאה, מה יש לנו עוד שמה? אז אם אדם באמת יש לו כזה תנור, שאתה אומר לו, אתה לא מציל את זה מהתקע, אדוני. מה אני אעשה? אבל עכשיו, אחרי אני אדליק את האש. אז הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום כתב בספרו, נור לציון. הוא כתב שמצב כזה, ייקח גפרור. ידליק אותו מאש לאש כמובן, יבוא לגז, יצמיד את הגפרור לחורים של הגז, ואחרי זה תלחץ. אפילו שיוצא ניצוצות, כיוון שהגז, המבער נדלק כתוצאה מהגפרור שלך, אז זה נקרא ניצוצות לא מעניינים אותי. זה נקרא דבר שאינו מתכוון, וזה מותר. זה דבר שאני מתכוון, כאילו אני לא נהניתי מהניצוצות הזה, יש לי פה אש, אני לא צריך אותו. אז זה דבר שאני מתכוון, אני לא רוצה את הניצוצות האלה, מבחינתי אני לא צריך אותם. יופי. מה רצית? מה לעשות? מה נר? בדיוק, צריך להכין נר, שיהיה לך מאיפה להעביר מאש לאש. ואם אין לך נר, לא מצאת נר, לא הצלחת, שכחת, הלך לשכן, קח ממנו אש. אם יש לך שכנים כאלה, אני לא יודע איזה שכנים יש. אתה רוצה לבוא עם הנר לגז ולהדליק שיתפטף לך כל הגז? אתה רוצה שאשתך תעשה תיקון בחג? אני לא רוצה להצטבך, נכון? עם נר אף פעם לא מדליקים. זה לא נוח, תפטף, בלגן. כך, הנר הוא בסך הכל מקור אנרגיה, שממנו אני לוקח אש, בשביל להדליק סיגריה, בשביל להדליק את הגז, בשביל להדליק עוד נר שרוצים, אני לא יודע מה. זה בשביל זה, הנר הוא מקור אנרגיה, הוא עומד במקום ורק לוקחים ממנו אש. כן. מותר לאנשן נרגילה בחג, ואין בזה איסור. מה עוד יש לנו? מה עוד יש לנו? הכנה ללילה. אז אמרנו, יש לנו את העניין של הזרוע, יש לנו עניין להכין את החסה, להכין את המרור, כן, להכין את הכרפס, כמובן לא לשכוח להכין חרוסת, מי שמכין לבד בבית, יכין לבד בבית לפני כן, מי שלא מכין בבית, יקנה חרוסת, אני לא יודע איך אפשר לקנות חרוסת, חרוסת זה מכינים בבית, זה הכי טעים בעולם, ואתה יודע מה אתה מכין, אתה יודע מה...
כן, זה צ'יק צ'אק, דרך אגב, בתוך החרוסת, מה שצריך להיות שם זה תמרים, אגוזים, תאנים, רימון, שקדים, תפוח. למה? כתבו התוספות במסכת פסחים דף קופדת זין, כתבו התוספות, ששמים את כל הדברים האלה, למה? כל הפירות שנמשלו בהם ישראל. תפוח, תחת התפוח, הורכתיך שמה. תאנה, תאנה חנתפגע. תמר, אמרתי, עלה בתמר. שקד, איפה יש לנו פסוק של המשרד על שקד? תוספות אומר שקד על שם ששקד הקדוש ברוך הוא להוציאנו במצרים. הרימון, כפי לך הרימון רק כתך, לכן כל הפירות הללו, תנה להם הפירות שנהגו לשים בתוך החרוסת. יפה מאוד. מה לא שם? גם תנהגו לשים יין בפנים, מה? אנחנו עושים צילן ו... רק צילן? צילן וגוזים. כל טוב, בתכלס הכל טוב. רק אני אומר... התוספות כתבו שאת הפירות האלה נהגו לשים, לא בדווקא חייבים לשים את כולם. אלה הפירות שנהגו לעשות איתם, או זה, או זה, או זה. לא, לא, תודה רבה, אני... הלאה. יש לנו עכשיו עוד מה? כמובן, כמו הדברים שמכינים בערב לפני שבת, להכין את התאורה ואת כל מה שצריך, מה שצריכים שיהיה דלוק, אבל אמרתי כבר שמותר בשחק ביום טוב עם השעון שבת, לקרב או לרחק, דיינו לקצר או להאריך, זה מותר בחג ולא בשבת. שבת אסור, שבת מותר רק להאריך מצב קיים ביום טוב. מה? אז מותר להגיד לגוי שירים לך אותו. לא. שכחתם את הדוד דלוק. קודם כל, אתה צריך לדעת שכשהשארת הדוד דלוק, זה לא בהכרח סכנה. למה אם התרמוסטט שלך עובד טוב, אתה יודע שהוא טוב, אין שום סיבה לקרוא לגוי. אני קרא לי את זה והשארתי ככה, כי אני יודע שהתרמוסטט חדש, הכל טוב. תרמוסטט. לא, לפני הפורק לחץ, קודם כל יש תרמוסטט. פורק לחץ זה מצב שהוא כבר גם... זה לא עבד, אז הפורק לחץ נפתח. אבל כשיש תרמוסטט, קיבעו אותו על 45 מעלות. הוא יגיע על 45, הוא מכבה את הגוף חימום. אז זה לא נוצר קיטור. קיטור, הרי מה הבעיה בדוד? אם זה רותח כל הזמן, המים הופכים להיות קיטור. אתה יודע מה זה קיטור? אין מים. הכל עדים. זה כמו פצצה. זה כמו חומר נפץ, וזה מתפוצץ שלא נדע. אז זה הבעיה. אז במצב כזה, אם אתה לא יודע ואתה חושש, מותר להגיד לגוד, שמע, שכחתי את הדוד דלו. הוא יבוא, בסדר, הוא יכבה את זה. עכשיו, מה זה מצב של סכנה? אז בסדר. אבל אם יודעים שהכל טוב, אין שום סיבה להתעסק עם זה. ונתנו הפוסקים עוד פטנט לדבר הזה, לא דווקא לידי גוי, שמה? שבמצב כזה יפתח את הברז של המים החמים וישאיר אותו פתוח. אבל זה... מה? זה שבת? אבל זה שנייה של בישול עם הדודים, זה על בוילר, לא? נכון, אבל ברגע שאתה משאיר את זה פתוח כל הזמן, אז אין מצב שזה יכול להתבשל. כל הזמן המים קרים יוצאים. המים קרים יוצאים. זה סירקולציה במים. אז זה המצב, אבל זה מצב מאוד לא פשוט לעשות את זה, כי לא כל אחד ירצה שכל שבת יישאר לו פתוח המים, אז אוקיי, מצב כזה, אז בסדר. על כל פנים, נחזור לעניין שלנו. ליל הסדר, ליל הסדר, הולכים בבית הכנסת, מתפללים, צריך לדעת שרבנו האר"י אומר שהתפילה הכי חשובה בשנה, תפילת ערבית הכי גדולה, מכל השנה תפילת ערבית של ליל הסדר, ולכן להתפלל בכוונה רבה. יש לנו לילה אחד בשנה, לילה יחידי בשנה שאומרים בו הלל בבית הכנסת, הלל שלם. וזה ליל הסדר. כך כתוב בתוספתא. שם כתוב שיש 18 יום בשנה שיחיד גומר בהם את הלל בארץ ישראל, ו-21 יום שגומר בחוץ לארץ, ולילה אחד. מי זה הלילה אחד? זה ליל הסדר. ליל הסדר, אין אומרים הלל בלילה. אסור להגיד הלל בלילה. אם אדם עכשיו, בכל המועד, שכח לומר הלל, לא בראש חודש, עד מתי יכול להגיד הלל? עד הלילה, שנאמר ממזרח שמש עד מבואו, מעולל שם אדוני. מעולל שם השם, זה הלל. ממתי אפשר לומר? ממזרח, מזריחה, עד מבואו, עד שהוא בא השמש. מה זה הוא בא השמש? הקעה השמש. עד השקיעה, צאת הכוכבים.
אז איך אנחנו אומרים הלל בפסח בלילה, תגידו לי? רבי שמעון, אז יצאת ממצרים, אז מה, לא אומרים הלל בלילה? קודם כל לא יצאנו ממצרים בלילה, יצאנו ממצרים בבוקר. בלילה היה שחרור של פרעה שהוא שחרר אותנו, זה כן, תוצאה קטן מבני חורין, אבל היציאה ממצרים הייתה ביום, עם ישראל, משה רבינו, אנחנו אמרה, אנחנו לא יוצאים כמו גנבים, אנחנו רוצים לצאת כמו שיראו שאנחנו יוצאים ביד רמה, שכולם יראו שאתם שחררים אותנו, לא ברחנו. אז נו, אז איך אתה אומר הלל בלילה, בליל הסדר? התשובה היא, כיוון שהזוהר הקדוש כותב שבליל הסדר לא היה חושך. במצרים היה כל הלילה היו לאור. אתם יודעים מה זה? אין חושך. כל הלילה היה אור, ולכן ליל הסדר נידון כאור ולא כלילה. ולכן בליל הסדר אומרים הלל שלם, עם ברכה, וגם הנשים תאמרנה הלל, אף על פי שבכל השנה כולה אסור לאישה לומר הלל עם ברכה. למה? כי זו מצוות עשה שהזמן גרמה. בליל הסדר האישה צריכה לומר הלל עם ברכה. הרב עובדיה עליו שלום, זכותו יגן עלינו, היה מקפיד על זה שהיה בהביתה, שאלה ראשונה שואלת את הנשים. אמרתם הלל? לא אמרתם? אני מחכה לכם, תעשו הלל, אחרי זה תבואו נעשה סדר. עד כדי כך. מה העניין לא להגיד הלל בימים רגילים בלילה? זה הפסוק, מה שכתוב בפסוק. ממזרח שמש עד דבור, מול על שם השם. כך למדה הגמרא, שהפסוק מלמד אותנו שזמן הלל הוא רק ביום ולא בלילה. הרי בן אדם עם סתם דוגמה. לקרוא עיתון, הולך קורא תהילים. אז זה לא הלל. בסדר. אבל יש בו את כל ההלל. תגיד את ההלל, זה אין לי בעיה. זה אין לי בעיה בכלל. הבעיה היא שהוא אומר הלל לשם הלל ורוצה לברך. פשוט הוא אומר שיגיד כל יום, אין לי בעיה. הלאה. ואחר כך, סיימנו את התפילה, הולכים לבית, חוק ראשון רבותיי זה להיות שמח, לפתוח את הדלת, להיכנס מחייך, גם אם בבית הפוך. תדע לך ידידי, כל הפרנסה שלך, כל השפע שלך, הבריאות שלך, הכל תלוי בלילה הזה. והלילה הזה, הסימן, אומר רבנו הארי, כעס, זה בר מינן. אתה מפסיד, אם היית יודע מה אתה מפסיד, לא היית מעיז. לכן, לא משנה מה לא יקרה, יתהפך העולם, אתה מחייך. ולכן, אני תמיד אומר, אדם צריך להיות חכם. תכסיסים תעשה לך בנחמה. קנית בגדים חדשים, יפים. אתה לא רוצה להתלכלך, מטבע הדברים, שילמת על זה. יש לך סנטימנטים לחולצה. וכולו עכשיו עפיפון מבסוט. ופתאום בא ילד ואומר לו, אבא, מורח עליו את כל החרוסת. עכשיו, כל השולחן התהפך. הבן אדם הזה השתגע, הוא קנה חולצה חדשה, הוא הרס לו את כל החולצה. או שבעצמו אפילו ישתה מהיין שפך לו על החולצה. עכשיו, כל הליל הסדר מסכן המוח שלו בחולצה שלו. אז מה תעשה? תהיה חכם. לפני הסדר, שבאת לבית הכנסת, תוריד את החולצה שלך, תלה אותה. החולצה אחרת שהכנת לי בעוד יום יפה גם כן, לא יישב לי בשולחן כמו איזה עבד ערבי מעזה עם חולצה, אני יודע מה, של טרנינג. תגיד, אתה נורמלי? תושב בלילה סדר, מלאכי שרת נמצאים בבית. הזוהר אומר שבלילה הזה ברור עולם שולח את המלאכים אלינו הביתה. תדעו לכם, כל הבית מלא מלאכים, הם יושבים איתנו ומסתכלים כי הם רוצים לבוא לדווח לקדוש ברוך הוא מה הם שמעו אצל עם ישראל בבתים. אז אתה יושב לי ליד מלאכים כמו איזה מוחמד, יושב לי, האם אני יודע מה, עם טרנינג, בושה וכלימה. יש כאלה שיש גופייה, תגיד, אתה בסדר? אתה יושב פה מול מלאכי רום. ברור העולם נמצא פה בלילה הזה, אתה יושב ככה, בלי כבוד. אז קודם כל, תדע לך, תחליף חולצה יפה, לבנה, כמו שאתה צריך, תלבש אותה, ואתה יודע מראש, זאת הכנתי בשביל מצב שאם מתלכלך, אני לא מתעצמן. ואז אם מתלכלך, איזה מזל, תאמין לי, מזל שבאתי לשיעור הרב הזה, ידע מה הוא אומר. אז זהו זה, אז אתה מוכן. מוכן למלחמה. הגענו הביתה רבותיי, תראינו שכולם מוכנים, השולחן מסודר, יש לנו קערה של ליל הסדר, לסדר את הקערה כמו שרבנו הארי אמר. להסתכל בסדר של הקערה של רבנו הארי בתוך המחזור, יש סדר הקערה לפי רבנו הארי. חוכמה, בינה, לפי סדר הזה אני מסדר. איפה כתוב לך ביצה, ביצה, וכתוב לך זרוע, זרוע. מרור וחרוסת כתוב פעמיים, אחד כתוב מרור, אחד כתוב חרוסת, שני מסמים חסה. שתיים חסה, חרוסת ומרור. אחד כתוב לך חזה, חרוסת. יש לך חרוסת, שים חרוסת. חרוסת, שים חרוסת בצלחת. חזרת, חזרת. חזרת זה חסה. מרור זה חסה. פעמיים חסה. כן? ישים אותם וישים את הקערה מולו. על הקערה יושבים שלוש מצות. על הקערה הזאת יושבים שלוש מצות. ואנחנו עכשיו נתחיל
בעזרת השם, להסביר איך אנחנו מתקדמים עם הדברים הללו. כמה דברים שצריך מאוד להיזהר במלילה לסדר. א', יין. אנחנו צריכים יין או מיץ ענבים. מי שלא יכול לשתות יין, שלא יהיה גיבור. מי שלא מסוגל לשתות יין, כוס ראשונה זה קשה. ראשונה ושנייה זה קשה לשתות יין, כי הבטן מדבע הדברים ריקה, כי במשך היום אסור לנו לאכול. אסור לאכול מצה ביום רביעי הבא, מהבוקר עד הלילה, אסור לאכול מצה, אוי ואבוי. זו עבירה חמורה מאוד, ואסור לאכול חמץ. אז מה אוכלים? קודם כל צריך לדעת שאסור לאכול. כל היום אסור לאכול, כי צריך להשאיר מקום ללילה. מה שמותר לאכול זה קצת אורז, קצת בשר, מותר, דגים, גבינות, ביצים. בקיצור, הכל חוץ מלחם וחוץ ממצה. יכול לאכול, אבל יאכל מעט כדי שיהיה לו מקום לאכול בלילה. אז מטבע הדברים, אנשים רעבים, אין מה לעשות. אז אנחנו באים לליל לסדר, צריך להכין יין. אז אדם ישתה יין עכשיו, כוס ראשונה, רביעית, פרק לו את המוח. הוא לא יכול להמשיך את הסדר. אז מי שרגיל, יש כאלה, יש להם כאבה מן הראש, כל החיים שלהם שותים יין, שהוא שותה יין כמו שאתה שותה מהמים. לא מזיז, לא כלום. אז אוקיי, שישתה, שירווח לו עד רבה, זה מצוין, זה מעלה לשתות יין, כי זה דרך חירות. אבל מי שלא מסוגל, כגון נשים, כגון ילדים, ודאי אין ספק בכלל, הם שותים רק מיץ ענבים. גברים שלא יכולים וקשה להם, כוס ראשונה, שנייה, לא צריך יין, שתי מיץ ענבים. ואתה יכול גם כן להוסיף עליו מעט, כדאי לעשות את זה, להוסיף על המיץ ענבים מעט יין. מעט יין שיש בו אלכוהול, כי מיץ ענבים מלא אלכוהול, והרבה פוסקים כותבים שזה בעיה, כי זה לא דרך חירות. יוסיף מעט כמות כזאת שלא תפוס לו את הראש, ויאללה. כל אחד צריך לדעת, לכל אחד מבני הבית צריכה להיות כוס קטנה, שמכילה רביעית וקצת. מי שיקח כוס כזאת, ידע לעצמו בבעיה. למה? מכיוון שבפוסקים יש מחלוקת. כמה צריך לשתות? רביעית. אבל אם יש לך כוס גדולה, יש פוסקים שאומרים שאפילו שזה כוס גדולה, הרבה רביעיות יש בה, אתה חייב לשתות רוב כוס. לא שתית רוב הכוס, לא יצאת ידי חובה. אומרים שזה לא הלכה, אבל אתה צריך לחשוש לזה. אז למה אתה מביא כוס ענקית? קח כוס קטנה, שמכילה רביעית. אם אחד מביא כוס שאין בה רביעית, לא יוצאים בה ידי חובה בכלל. גם שתה אותה פעמיים, זה פסול. כוס פחות מרביעית, כוס פחות מ-81 גרם, פסולה. פסולה לחלוטין. גם אם תגיד, לא, אני משנה, אני מלא פעמיים, פסול. זה כוס שמי ששתה, לא יצא ידי חובה. אז לקחת כוס של 81, 90 גרם גג, וזה הכוסות שלנו. אחר כך, בעל הבית בא, ומתחיל את הקידוש. איך נוסח סדר הקידוש שלנו? סברי מרנן, אלה מועדי השם יקרא קודש, כן, ערב יום שמחתכם ומועדיכם, סברי מרנן, מורה פרי הגפן, כולם מקשיבים, כל אחד מחזיק את הכוס שלו ביד שלו. מזג כוס, אף אחד לא מוזג לעצמו. בליל הסדר אני מוזג לך, אתה מוזג לי. זה נקרא דרך שררה וכבוד, דרך חירות. כל אחד מוזג לחברו, לא למזוג ביד שמאל, לא למזוג עם ידיים הפוכות. זה לא דרך של שמחה בר מינן, אני לא רוצה להגיד אפילו מה. למזוג יפה, לטפטף שלוש טיפות של מים, טיפות. לא שלוש כוסות, יש כאלה לוקחים כוס, שופכים שלוש. לא נשאר לו בכלל מים, יין בכוס, הוא שותה מים. הוא מברך לי הגפן. זה לא טוב. לקחת מים, לקחת מזלג, כמו מזלף. שם במים את המזלג, טיף. טיף, טיף. זהו. זה שלוש טיפות. אם יש הרבה בני בית, עכשיו תחכה לכל אחד שיתפטף, והוא עושה כוונות, שגע לכולם את המוח, אז עזוב, תגיד להם, חבר'ה, אני כיוונתי את כולם ופסיד לדי חובה. קח שלוש טיפות, תפטף לתוך הבקבוק ישר. וזהו, תגיד להם, הכשרתי את כל הבקבוק, יאללה, שבו בשקט, תשאיר בבל את המוח, הכל טוב. אחר כך, מוזגים. מה? גם שם, להיזהר, לא לשים הרבה מים בפקק, לשים ממש קצת מים בפקק, ממש טיפה. צריך טיפות, אתה מבין מה זה טיפות? טיפ, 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 זה מה צריך, לא צריך שיהיה כמויות. זה לא טוב, למה אם יהיה לנו יותר מדי מים ביין, אנחנו בבעיה שהיין שלנו לא יצא לנו חובה לא ארבע כוסות, וגם ברכה לבטלה, בירכת על מים, בורא פרי הגפן. ראש הסדר מחזיק את הכוס בידו, כולם מחזיקים איתו, סברי מרנן, בורא פרי הגפן, אחר כך, ברוך אתה, השם יקום לך משהו קדושה ומצוותה ורצבנו, אשר בחרבנו מכולם ורומנו מכל השם, ותן לנו השם יקום את יום חג המצות הזה, עד ברוך אתה, השם מקדש ישראל והזמנים, הרי זה מברך שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. בברכה הזאת מכוון להוציא גם את המצה וגם את המרור, יפה. אחרי זה מיד יושבים כולם בסיבה צד שמאל, תדעו לכם רבותיי. הלילה הזה מי שלא עושה סיבה לא יוצא ידי חובה. מה יושנה מה זה יהיה, אם זה היקוץ ששתה או המצה שאכל.
חבל, טרחת, הכנת הכל, ובסופו של דבר חלילה לא יצאת ידי חובה. איך עושים מסיבה? שאלת המילניום. יש אנשים, אני רואה אתם עושים מסיבה ככה. לא יודע, נתפס לו הגב, כואב לו השן, לא יודע מה קרה לו, שם יעזור, ניתן לו רפואה שלמה. זה לא הסיבה. זה לא הסיבה. גם הסיבה באוויר, לא שמה הסיבה. לא יצא ידי חובה. הסיבה על כתף חברו, הסיבה. זה בסדר. הכי טוב, כיסא, משענת, לוקחים קצת ימינה, והנה, כמו פרוק. ככה אתה שותה. זו נקראת הסיבה. מי שלא עושה ככה, בקוס הראשונה, השנייה, השלישית או הרביעית, הוא לא יוצא ידי חובה. מי עושה במצות, בכזית של המצות, לא יוצא ידי חובה. במרור, לא צריך הסיבה ולא אסור להסב, לא מסיבים. כי המרור הזה בא לבטא את העניין של השיבוד. אז לא שייך להראות דרך חירות שם. טוב, אני חייב לטוס. קדש שורחץ, קרפס יחץ, מגיד, רוחצה, מוציא מצה, מרור, כורך, שולחן, עורך, צפון, ברך, הלל, נרצה, סדר של משיוחס לרשי. הנה, עשינו קדש, קידשנו, עשינו קידוש. אם בעל הבית, זה שאתה עושה אצלו את הסדר, הוא עושה את הקידוש מטבע הדברים, ואתה שומע אותו, בולע את המילים. אל תסמוך עליו. כל הקידוש לא שווה גרוש. אתה לא יוצא ידי חובה בשמיעה כזאת, כי הוא בולע מילים, הוא מחסיר תיבות ואותיות. ברוך אתה חלם, חלם, אני לא יודע מה הוא חלם, ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם, הוא עשה בקיצור, חלם. על מה הוא חלם, השם יעזור לו, זה לא שווה גרוש. לכן יש לך כוס ביד. אל תתבייש, בשקט, בלי שישים לב, אפילו תשים את האגדה ככה, כאילו אתה איזה מקובל, והוא לא רואה את הפה שלך. אתה אומר את כל נוסח הקידוש לבד, יש לך כוס ביד. תחזיק, תאמר את הכל. אמרנו שמונה. לך, רפואה שלמה. אתה מהמייסדים, אתה צריך לפתוח פה. שיהיה לך רפואה שלמה בעזרת השם. יאללה, יאללה. ניר, הוא יודע מה הוא עושה. הכל בסדר. אז על כל פנים, שומע ניר, על כל פנים צריך לדעת שההסיבה צריכה להיות על צד שמאל, בצורה מדויקת, סיימנו לשתות את הכוס הראשונה, קדש ורחץ, נטילת ידיים, בלי ברכה. נטילת ידיים כמו לסעודה, שלוש, שלוש, ניגוב, לא לדבר, לגשת לשולחן, קדש ורחץ, כרפס, מיד לוקחים את הכרפס, דיינו, זה ה... הכרפס שלנו זה ה... איך קוראים לו? זה ה... נו, איך ברך לי השם שלו עכשיו? נו, מה? סלרי. הסלרי הזה, לוקחים אותו פחות מכזית. טובלים במי מלח, בעל הבית, אם הוא יודע לכוון עוד פעם, יודע לכוון, עדיף שאחד יברך, יכוון לכולם לצוות חובה מתשום מדרוב ועמדרת מלך, לא יודע לכוון להוציא... לא יודע בולע מילים, עזוב אותו, תגיד להם שכל אחד ילך לעצמו. ברוך אתה השם, אלוקים לכל הבורא פרי אדם, המכוונים בברכה הזאת לפתור גם את המרור שיהיה בתוך הסעודה, אוכלים בלי הסיבה, לא צריך הסיבה מן הדין, אוכלים את זה, ולאחר מכן יחץ, קדש וחץ כרפס, יחץ, יש לנו שלוש מצות על הקערה, מצה האמצעית, שלוש מצות עגולות, רבותיי, בליל הסדר לא להשתמש במצות מכונה. לא להשתדש, תמש בסעודה אין לי בעיה, בשולחן עורך תאכל מה שאתה רוצה. אבל במצות של הכזית, של המצווה, דהיינו במוציא מצה ובקורך ובאפיקומן, רק מצות עבודת יד לכתחילה. לכן כל אחד יכין לו מצות מעודרות, לא רק בשבילו, שכאלה קונה שלוש מצות. 80 איש שלוש מצות. טוב שלא קנית גם שלוש תפוחי אדמה שכל אחד יאכל ככה. תספור להם אורז, שלוש גרגירי אורז לכל אחד. תגיד מה אתה, השתגעת, מגיעים למצווה, כולם נהיים קמצנים. מה נהיה? מה זה השטויות הללו? ככה לילה זה. ככה לילה יבלע? כך שלוש מצות כמו בן אדם שיהיה לך במרכז, ועוד מצות לחלק לכולם. איזה מין דבר זה? אני לא מבין. מגיעים למצוות, כולם נהיים לי פתאום קמצנים. תפסיק כבר, זה, אתה עושה לכבוד השם, אין לך בושה בפנים, לא היית עד היום עבד במצרים. ככה אתה מודה לקדוש ברוך הוא? מה זה הקמצנות הזאת? ללכת לקנות מצות כמו שצריך, מצות עבודת יד, וישים שלוש במרכז בקערה. לוקח את האמצעית, שובר אותה לחצי. מה זה החצי הזה? חצי כתוב בקובלים שיעשה צורת וו, דלת. מי שלא יודע, שלא יסתבך. פשטות זה מאוד קל לעשות את זה, אני עושה את זה בשנייה, טק, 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 עושה נקודות במצה בזהירות ככה, טק, נהיה לך ממש מדויק. אוקיי, אחר כך יש לנו, אחרי שמצאת אותה, המצה הגדולה. אתה מחביא אותה לאפיקומן, הקטנה יותר, שם אותה בין שני המצות. קדש ורחץ, כרפס, יחץ, והנה לנו מגיד. מגיד, מוזגים כוס שנייה.
מוזגים כל שנייה, ועכשיו אנחנו מתחילים לומר את ההגדה. כן, מתחילים לומר את ההגדה, איך מתחילים? ה' לחמה ענייה, לא ה', ה'. כך כתבו המקובלים שנכון לומר ה' ולא ה', ה' לחמה ענייה. יש מנהג שמרימים את המצה. יש מנהג אחר שמרימים את כל הקערה עם המצה. כל אחד יעשה כמנהגו. שמרוקאים עושים בבהילו, מסובבים זה מסביב הראש, אני יודע מה. אנחנו לא עושים לא בהילו ולא מהילו. לא מכירים את זה. על כל פנים, מרימים את המצה או את הקערה, ואומרים, הי לחמה ענייה, דיאכלו אבתנה בערד המצרים, כל דכפין יתה ויכול, כל דצריך יתה ויפסח, השתה אחה עבדה לשנה הבאה בערד ישראל. השתה אחה עבדה לשנה הבאה בערד ישראל בני חורין, ככה. אז יש כאלה מעבירים את זה מיד ליד. הוא אומר, אחר כך הבא אבא אומר, הבן הגדול, הבן פחות, עד שהבן האחרון אומר, ודי. אז מחזרים את הקערה למקומה. יש כאלה, רק אבא אומר ודי. כל אחד יעשה כמנהגו, זה לא משנה. וזה העניין. היה צריך להאריך הרבה בדברים הללו, אין לי הרבה זמן, אז אני אומר את עיקרי הדברים, כי צריך להתחיל בת הדרשה. זה הכוס השני, השנייה מזגנו, ואנחנו בכוס השנייה, רבותיי, ברכת יעללוך, ויש לנו את ברכת אשר גאלנו וגאל את אבותינו, ברוך אתה השם, גאל ישראל, ויושב על הסיבה צד שמאל ושותה את הכוס השנייה. רק לשים לב שיש לנו הרבה פעמים לא מבינים מתי אני צריך לחסות את המצות, מתי צריך לגלות את המצות. כל פעם שהכוס ביד המצות מחושות, הורדת את הכוס המצות מגולות. המצה רק אומרת, קוראים ללחם עוני. למה? לחם שעונים עליו דברים הרבה. זאת אומרת, המצה היא, אני עונה עליה דברים הרבה, אני אומר הרבה אגדה. עכשיו, היא צריכה להיות גלויה, כדי שאני אומר עליה דברים. אז בזמן שהכוס ביד, אני צריך לעשות אותה, למה? שלא יראה הפת בבושתו. איך אתה שותה יין, לפני שאתה בירכת המוציא? לפי הסדר הוא ראשון, ארץ חיטה, שעורה, גפן. הוא ראשון, למה עשית ככה? ככה עושים יום בקידוש, וזה זה מכוסה אחד הטעמים. יש לו כמה טעמים, אלא מכסים את הפת בקידוש. אבל זה צריך להוציא רק את הראשון, לשים אותו למעלה? כי זה יש, אתה יודע, יש בד, שהוא מחולק לשלושה חלקים. ואז כל מצה נכנסת בבוא. מה זה להוציא למעלה? בזמתי שאומרים מה לחמניה? אתה אומר לגלות המצות. לגלות? יש לך כזה, אם יש לך את הבד הזה, תגלה את עצם עוד השורים אחד, זה מספיק. לא, אני צריך לשלוף את המצה מבפנים ולהוציא אותה חוץ עדי. כי זה הולך בתוך... כן, אבל החלק העליון הזה, אני מכיר את זה, החלק העליון הזה הוא מתקפל. אז אם אתה עושה ככה, רואים את העליונה. כלום? לא. אז תשלוף אותה קצת החוצה. קדש ורחץ כרפס יחץ מגיד. אז אמרתי, כל פעם שתראו שצריך להגביה את הכוס, כגון והיא שעמדה על אבותינו, מכסים את הלחם, מכסים את המצות, הנחת, מגלים. ככה זה לאורך כל הדרך, ובסוף כמובן ששותים את הכוס, הפת מכוסה, יורדים לסיבת צד שמאל, שותים את הכוס, לכתחילה רביעית בבת אחת. או רוב רביעית. כוס ראשונה וכוס רביעית, לכתחילה רביעית לשתות. כוס רביעית חייב לשתות רביעית בבת אחת. למה? כי יש לנו אחרי זה ברכת מעין שלוש. אי אפשר לברך מעין שלוש על הגפן, על פרי הגפן, אם לא שתית רביעית. ואם לא שתית אותה בבת אחת. לכן, ישתה רביעית בבת אחת בכוס הרביעית, וגם בכוס הראשונה לכתחילה, בגלל זה שיהיה קידוש במקום סעודה, לדעת איזה פוסקים, גם ככה זה בסדר. אז אם אדם לא יכול בכוס הראשונה, נניח לו. אבל אם הוא יכול, עדיף. אחר כך, יש לנו, מוציא מצה, נכון? יש לנו המרור, יש לנו מרור, יש לנו את יחץ, מגיד, רוחצה, נטילת ידיים עוד פעם, עם ברכה הפעם, ו... אחר כך מוציא מצה. מה זה מוציא מצה? המוציא לחם מן הארץ ועל אכילת מצה. זה הגדרה של המילה מוציא מצה. שתי ברכות. יש לנו ברכה ראשונה מוציא, ברכה שנייה על אכילת מצה. על מה אני מברך? שלוש מצות בידי. עליונה, אמצעית שבורה, תחתונה שלמה. מה זה המשחק הזה? מה קרה פתאום בלילה הזה שלוש מצות? כל שבת אנחנו עושים שניים, יום טוב שניים, מה קרה שלוש? זה בשביל לצאת ממחלוקת. מה המחלוקת? האם בלילה הזה צריך לעשות לחם משנה? דיינו שניים שלמים. או לא, אדוני, הגמרא אומרת, אני דרכו בפרוסה. אני לא דרכו לאכול לחם שלם. אז אתה אומר לחם עוני. אם זה לחם עוני, איך אתה אוכל שלם? מה אני עושה? אני רוצה לצאת ידי חובה שני הדעות. בברכת המוציא, אני מברך כששלושתם בידי. עליונה שלמה, תחתונה שלמה, האמצעית לא רואים אותה. היה לי במוציא שניים שלמות? יופי. עכשיו אני צריך לברך על אכילת מצה. מכניס את האצבע בפנים, תופס את האמצעית, שומט את התחתונה למטה, עכשיו רק על השניים מברך אשר, כדי שאנו במצוותיו וציוונו על אכילת מצה. הנה, כמו אני,
דרכו בפרושה, הרווחנו את שני, שני הדברים הללו. מיד שסיימתי, אני שובר משניהם וטועם. בסדר? טועם, לא צריך לסבא עדיין. כן, זה רק טעימה, לא צריך לסבא. דרך אגב, גם יש הרבה אנשים מסתבכים, מסכנים, פחדים, שלו בגד חדש, הוא מפחד מהכוש. הכוש מלאה, מפחד מן המסכן, לא יודע מה לעשות איתה. תזהרי, אה? אדוני, לא צריך. מותר לשתות את הכוס בהתחלה ככה. הקטע הראשון. שתיתי, ירד המפלס, עכשיו רד לסבא. לא חייב בהתחלה לשתות בסבא. אני יכול להוריד את המפלס בלי סבא. כל הפוסקים כתבו את זה. ואז לרד לסבא, לשתות את הרביעית שלי, הכל בסדר. גם בלחם. בצעתי מהמצע, אוכל, מחלק לבני הבית מעט. ולפני זה כבר הכנתי לכל אחד כמובן כזית מצע. כל אחד צריך של... עוד רגע נדבר על הזמן, שזה כזית בכדי אכילת פרס. אני מחלק לכל אחד כזית, שזה... לא, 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 הטעימה זה כלום. זה רק משהו שיתאחו לברכה של המוציא. אז אני מחלק לכולם לפני כן. לפני נטילת ידיים כבר ייתן לכל אחד. לי יש לידי משקל. משקל, כמובן לא אלקטרוני, משקל מכני. אני שם, אני רואה, יש 30 גרם, כך. 30 גרם, כך. כולם יש להם מצה מוכנה. ואז כשאני מברך, אני מחלק לכל אחד את החתיכה שלי, כדי שיצאו ידי חובת לחם משנה. חייבים לצאת בזה ידי חובה. מיד, אחרי שהם טעמו מזה, כולם יורדים לסבת שמאל. יורדים לסבת שמאל, ואוכלים את המצה בזהירות. רבותיי, יש סבא, תדעו לכם, אין מסיחים בשעת הסעודה, שם יקדים כנן לבשת. יש לנו שני צינורות, אחד בימין, אחד בשמאל, אחד בימין, שזה הצינור של הוושת, כן? ויש לנו את הקנה שהוא בצד שמאל. עכשיו שאתה נשכב, אז היום לא נזהרים בזה, כי אנחנו אוכלים ישר בלי הסבא, אז פחות בעיה. אבל שאוכלים בהסבא, הכובע נפתח. יש פה כובע כזה שהשם ברא לנו, כדי שאתה אוכל שלא תחנק, שלא ייכנס לקנה, אז השם עשה לזה. אבל שאתה שוכב על שמאל, זה נפתח. בשביל זה עושים גם הסבא על צד שמאל דווקא. בגלל הסכנה. יש הרי שתי טעמים לא צריך על צד שמאל. טוב, אני לא אכנס עכשיו, אין לי זמן, אני רוצה להספיק, אז בואו נסיים בזה. אז אנחנו לוקחים את המצות, אוכלים בסבת שמאל, לא מדברים, יש כאלה צוחקים, זה סכנת נפשות, הולכים רבותיי, בפרט מצה יבשה וגם הסבת, שני המתכון הזה ביחד זה סכנת נפשות. לאכול בזהירות, לסיים, לכתחילה מי שיכול תוך 4.5 דקות, תבוא עליו ברכה, לא, 7.5 דקות זה מצוין גם כן. תוך 7.5 דקות זה הרבה זמן, זה מספיק. זה מצוין, זה הכל בסדר. יוכל, אסור לדבר באמצע. תדעו לכם, במשך כל ההגדה אסור לדבר. דרך אגב, מי שרוצה לשתות באמצע ההגדה עוד כוס יין, לשתות בין הכוסות, אומר מרן בשולחן ערוך, סימן תפעין ג', לשתות בין הכוסות, בין הראשונה לשנייה, אומר מרן, לא טוב אלא במקום צורך גדול, שמא ישתכר וימנע לעשות הסדר. בין שנייה לשלישית, מותר. מה זה שנייה לשלישית? זה בתוך הסעודה. יין שבתוך הסעודה לא משקר. לכן, בין שנייה לשלישית, סיימנו את הכוס השנייה, זה כבר סיימנו את הסדר, סיימנו את העניינים, כבר הגענו לשולחן למוציא מצה. אז שם, בין שנייה לשלישית מותר לשתות, בין שלישית לרביעית אסור, מפני שנראה כי מוסיף על הכוסות. אחרי כוס רביעית, אסור בכלל לשתות יין, מותר לשתות קפה, תה, קולה, אין לי בעיה, יכול לשתות. אבל... לשתות יין או דבר משקר, לא משנה מה, ערה, קוניאק, אסורים. משקה משקר אסור אחרי כוס רביעית. לשתות בתוך ההגדה מים או קולה, אין שום בעיה, מותר. כך כתב במשנה ברורה, כתב מרן הרב עובדיה, כולם הביאו את זה להלכה. על כל פנים, כמו שאמרנו, אכלנו את המצה הראשונה, כזית. טוב שבעל הבית יאכל שני כזיתים, מן הדין הפוסקים ודומים, אפילו כולם צריכים לאכול שני כזיתים, אבל אם מבעל הבית ראש הסדר יאכל שני כזיתים, זה מצוין, אחד כנגד מוציא, אחד כנגד מצא, שני כזיתים. אחר כך יש לנו... מה? בגלל שזה נראה כי מוסיף על הכוסות גם כן. גם אם זה לא יין? כי יוצאים מדי חובה גם לא ביין, גם במשקה משקר, מן הדין. זה נקרא חמר מדינה, מה? לפני הכוס הרביעית לא? זה לא בתוך המזון. לפני הספיקת המזון, אתה יכול לשתות. שמה אמרנו מותר. רק תיזהר, אם אתה יודע שזה ייקח לך את הראש וזה יגרום לך לא לעשות את הסדר, לא לשתות. אחר כך יש לנו, רבותיי,
יש לנו מרור. מה זה מרור? חסה. שניקינו והכנו לכולם 30 גרם לכל אחד לכתחילה. אם קשה מספיק 18 גרם לדעת הרמב״ם. אפשר להקל כיוון שזה דרבנן. אפשר לקחת 18 גרם, לכתחילה מי שרוצה להחמיר ולעשות מצווה כמו שצריך ולא להיות עצלן, קח 30 גרם חסה, שכמובן דוקה מתולעים של גוש קטיף, שתפת אותה לפני כן, הכל בסדר, היא מוכנה כבר, שוקלים, רואים 30 גרם, כך, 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 מחלקים לכולם, ואז משקעים אותה מעט בחרוסת, לא הרבה, אסור לבטל את טעם המרור, נער אותה, תוקעים אותה בחרוסת רק בשביל שהילדים יראו שינו וישאלו, וגם בשביל להמית את הארץ שבמרור, כך לשון הגמרא, משקע, מנער, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על אכילת מרור ואוכל, בלי הסיבה. סיים את זה, עוברים לקורך. קורך, מצה, כזית, לכל אחד, ועוד כזית חסה. לוקחים את המצה, שכאלה עושים הפוך, לא משנה, כל אחד כמנהגו, שכאלה, שמים חסה, מצה, חסה. ככה הם עושים את הקורך, שכאלה עושים הפוך, מצה, חסה, מצה. לא משנה, איך שלא תעשה הכל בסדר. שם על זה קצת חרוסת, יש לנו כזית מצה בסך הכל כזית. מהחסה, מהמרור, בהסבה. ואומרים, זכר למקדש בימינו יחודש. זכר להילל זקן שהיה קורחן ואוכלן בבת אחת. יורדים ואוכלים את זה בסבת שמאל. לא מדברים באמצע, לא שום דבר. מתחילת ברכת המוציא, עד שלא סיימנו את הקורח, הפה סגור, לדבר אסור, כמו בגן. סיימנו, שולחן עורך, כולם מתחילים לחייך. מישהו פעם בלי הסדר אמר, יש לי ארבע קושיות, מתי אוכלים, מתי אוכלים, מתי אוכלים, מתי אוכלים? ארבע קושיות יש לו. המוח שלו רק בתוך התפוחי האדמה והבשר, זה מה שהוא יודע. אבל אנחנו צריכים לדעת שהלילה הזה רבותי לא נועד לאכילה, הוא נולד לשבח ולפאר ולעלה ולקלץ למי שמה והיה עולם. אחר כך יש לנו, בואו נסיים כבר, יאללה נזדרז, אנחנו כבר בסיום. מרור קורא שולחן עורך שם, אין הרבה הלכות. כולם יודעים את ההלכה איך אוכלים, לא צריך ללמד אתכם, ברוך השם. כל אחד בא עם כלי עבודה וכולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהרה בשירה ובזמרה ברוך השם ואחר מכן רבותיי יש לנו את אכילת הקפיקומן ופה זה העבודה, אחת העבודות הקשות של ליל הסדר כולם רעבים וכולם מתקרנפים על האוכל ולא יכול לנשום אתה לא יכול לנשום, הלו אתה אוכל אפיקומן עכשיו אתה לא יוצא ידי חובה ועליך נאמר פושע הגמרא אומרת, כי ישרים דרכי אדוני, צדיקים ילכו בם, ופושעים יכשלו בם. מי זה הצדיק? שישאיר מקום. אכל וישאיר מקום לאפיקומן. צריך לאכול את האפיקומן על הסובה. מה זה על הסובה? אתה שבע, אבל אתה מסוגל עדיין לאכול. אתה לא קץ, זה לא, אתה לא אוכל בכוח. אכילה גסה, לא שמה אכילה. תדעו לכם, מי שאוכל אכילה בכוח, זה לא נקרא אכילה בכלל. ממילא מה שהוא אכל זה סתם שטויות, והוא לא יצא ידי חובת אפיקומן. לכן, רבותיי, לאכול, להשאיר מקום. לאפיקומן. אפיקומן זה סך הכל כזית מצה. אז לא לכל עד שמתפוצצים רבותיי, להגיד לגברת, כל הכבוד, יש כאלה אנשים, אני משתגע מהם, בפרט מרוקאים שיהיו בריאים ובוחרים, וקפקזים, אתם יודעים כל העדות האלה, הם מכינים לסדר אוכל, כאילו נוסעים עכשיו באמת ממצרים למדבר, וזה מה שכל מה הולכים לאכול, תגיד לי, אתם השתגעתם? איפה זה נכנס כל זה? תגיד אתם משהו, איפה הוא יכניס אפיקומן? הוא לא יכול לנשום, הוא צריך לשפוז אחרי זה. זה מטורף, זה לא אמיתי, רבותיי, זה לא נכון. מחר בבוקר תדחן, תעבור על איסור תוחן, אחר תוחן, אין לי בעיה. בלילה, בלילה, אפיקומן, מה העניין? לכן לדעת, רבותיי, אוכלים, משאירים מקום, זה גיבור. אני רוצה לאכול, נכבודך השם, אני לא אוכל. לוקחים אפיקומן אחר כך, לפני חצות לילה לכתחילה, לפני חצות לאכול את אפיקומן. ולחלק לכולם עוד פעם כזית, יש כאלה מחמירים, לאכול שני כזיתים, אחד זכר למצה. ואחד זכר לקורבן פסח, ואחד זה זכר למצה הנאכלת עמו. זה חומרה, מן הדין לא חייב, אבל אני אומר, מי שרוצה, כדאי לעשות את זה. במקום לאכול 30 גרם, תאכל 36, ויצאת שתי כזיתים לדעת הרמב״ם. 18 ו-18, כמה זה ביחד? 30. יופי. אז במקום 30, עשית 36, והרווחת שני כזיתים. אז אפשר להרוויח את זה באפיקומן, גם במצה הראשונה. כדאי לכל אחד להחמיר בזה, לאכול 36. פה, לפי השאלה שלך אני כבר מבין את הטעות שכולם טועים בה חושבים שהאפיקומן זה מה שיש לבעל הבית באמצע מזה הוא מחלק לכולם תגיד לי מה זה, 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 זה ערק של בבא סאלי? מה זה לא נגמר? צריך כזית לכל אחד, איך יהיה פה? בקושי יש כזית בשבילו הוא נותן להם רק חתיכה קטנה מזה וחוץ מזה מוציא מצה אחת עגולה מהארגז נותן לכל אחד כזית ואת זה הם אוכלים בבקשה היית בא לפני שנים, היית יודע כבר מזמן. זה צריך לבוא לשיעורים, יא חביבי. אתה יודע, השבת הזאת, בעזרת השם, שבת הגדולה, נותן שיעור 3 שעות.
לא כמו פה שעה, שעתיים הלכות ועוד שעה דרשה, משעה שלוש עד שעה שש. הבנת? אנשים יושבים בין פורת יוסף איזה 300 איש לא זזים, שלוש שעות. פעם מישהו אמר לי, אין מצב שאני יושב, אחרי שהוא אומר לי, תשמע, לא מאמין שעבר שלוש שעות. אמרתי לו, יופי, ברוך השם, גאולה. טוב, זה העניין הזה, יפה. סיימנו לאכול את האפיקומן, אסור לאכול כלום. לא פיצוחים, לא מיצוחים, לא עוגות, לא פירות, כלום, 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 אסור לאכול. שישאר טעם האפיקומן בפה. לשתות אמרנו מותר, קולה, תה, קפה, מה שאתה רוצה. משקים? לא, זה לא נקרא מעביר את הטעם, מעברת טעם נאמר, פעם, אנשים חושבים טעם, מה, אתה חושב שכל הזמן יש לי ככה, וואה, אפיקומן, וואה, אפיקומן. אתה תהיה בסרט, אין דבר כזה. זה באמת לא קיים. לא, לא, בטל טעם אפיקומן זה נאמר על האכילה. שתייה לא נקראת בטל טעם, כי זה לא, כי זה שתי, זה מה שנקרא שתי משפחות, זה אכילה, זה שתייה, ואין בזה זה, גם פוסקים כתבו, המרן הרב עובדיה כתב שמותר לעשן אחרי אפיקומן, כי יש פוסקים שכתבו שהעישון בטל טעם אפיקומן. הרב אומר, מה אתה בבל טעם, אין בזה שום ביטול. אדם רוצה לעשן, שיעשן, יאללה. יש כאלה שיהיו בריאים, איזה כיף, מה קרה? אבל השנה ליל הסדר לא בשבת. ואז מה, דווקא הכי כיף, אפשר לעשן. יאללה, כל המוח שלו בסיגריה. לא נורמלי. ואנשים יוצאים באמצע ההגדה, רבותיי, אסור לדבר בהגדה. ואנשים יוצאים באמצע ההגדה לעשן, צריך לדעת שזה אסור. זה כתוב פרש בפרשקים שאסור. לא להיות משועבד לסיגריה. אנחנו בני חורין הלילה הזה, חבר'ה. בשולחן נורך, צא החוצה, תוציא את העצבים שלך על שתי סיגריות, תירגע, תחזור, זהו, נגמר. אחרי שיגמר הסדר, תגמור שיר השירים, תגמור הכל. איך תעשן מה שאתה רוצה, לא מעניין אותי. אבל בתוך הסדר, קצת להיות נורמליים. עכשיו, עוד שאלה שאנשים שואלים, צריך סיגריות כשרות לפסח? תשובה, לא. גם שיש רבנים שאומרים כן, אני אומר לכם, לא. מי שראה את התשובה של מרן הרב עובדיה, ודיברתי גם עם הרב יצחק יוסף, אמר לי, מבלבלים את המוח. לא, לא צריך סיגריות כשרות לפסח, ואל תבטל לעצמך את ההנאה של המועד שלך, הוא הולך מסכן, קונה סיגריות אל על, סיגריות גיהנם, הוא כל החג מסכן סובל, הוא מקלל את היום הזה, מתי כבר יצא פסח, למה ככה? איך תקנה סיגריות, אין בזה שום דבר. טוב, הלאה, מה אני רוצה לומר עוד? קדש ורחץ, הגענו למרור כורך, שולחן עורך, צפון, צפון זה אכילת האפיקומן. בדיוק, לפי האפיקומן, אבל תיזהר מהקינוחים האלה שלא יישאר לך מקום לאפיקומן אחר כך. דיר בלק, אני חושב שאפשר לדלג על זה, לילה אחת בשנה תדלג, שמור אותם לבוקר, והכל יהיה בסדר. יש כאלה שאצלם פיצוחים זה חייב, זה פשוט, אז עשו לפני ברכת המזון פשוט. אז שעשו... ברוך הבא, יהודה לך, ברוך הבא. שם ישמור אותך. השם יברך אתכם, תן לכם שבע טובה וברכה. ברוך השם, איך אתה מרגיש? בואו שב, תשמע כמה הלכות שלי לסדר, תשמע את הסוף, תרוויח. זה מה שנקרא, הכל אחר החתום. אז לכן, אחרי האפיקומן אסור לאכול כלום. אז מי שבכל זאת רוצה לאכול פיצוחים, לפני האפיקומן, נשמה. תאכלו פיצוחים, תשתדלו רק להסתכל על השעון, לא להגיע לחצות. אנשים, אני אומר לחצות, איזה חצות, אנחנו רואים סדר בעשר. עשר, אני לא זוכר את השעה הזאת. אצלנו סדר נגמר בשתיים וחצי, רבע לשלוש, זה השעה בדרך כלל. זה השעה. עשר, לכו בבני ברק, בארבע לפנות בוקר, בליל הסדר, תראו זה כמו יום. כולם הולכים, כולם חזרו, זה מהבית של חמי ואבא שלו. מיליונים אנשים ברחובות. מי גומר סדר לפני ארבע בבוקר? תראי, אתה מטורף. אין דבר כזה. הייתי חוזר לבית הכנסת, היה זור של אנשים כאלה פר ולא כאלה חרדים. אני חוזר לבית הכנסת, אני כבר שומע אותם שרים. שרים חד גדיה. איך הגעתם לגדיה שאני עוד לא הגעתי אפילו הביתה? איזה מהירות, כבר תחנו. טוב, תן מהר, תקרא, תקרא, תצא לאכול. תגיד לי, זה ליל הסדר, זה קשקוש, ככה עושים. לא לעניין, תספר ביציאת מצרים, תהיה שמח, תהיה בני הבית, תשיר, תשמח, תעשה להם אפיקומן לילדים, שיחפשו, שירגישו. תנו עניין, יש כאלה לוקחים את המצע על הגב, אומרים, מאיפה באת, ממצרים, לאן אתה הולך לירושלים. עושים עניין, עושים מצגה, נותנים לילדים שיהיה להם. איזה מזל יש לך, איזה מזל יש לך שבאת לפני ליל הסדר. הייתי בא, עושה לך סדר בבית אחר כך. אז זה העניין, יפה מאוד. אז נזכור, בליל הסדר, אנחנו לא אוכלים אחרי אפיקומן כלום. אז מי שכל כך ג'עלה ומעלה רוצה לאכול, תאכל לפני כן, אדוני, תסיים. אתה יודע, הגענו לחצות, לפני חצות אני אוכל את האפיקומן, ואחרי זה אין. נגמר השיר. לשתות, אמרתי, מותר הכל, חוץ ממשקה משקר. לא יין ולא ערק ולא כלום. שאר משקאות, קפה, תה, קולה, מולה, מה שאתה רוצה, אתה יכול לשתות אחרי האפיקומן. אז לוקחים את האפיקומן, אסבת שמאל, ואומרים,
זכר לקורבן פסח הנאכל על הסבא, יורדים להסבה עצמו. עוד פעם אני מדגים, מי שלא ראה איך עושים הסבה, אמרתי לך, מי שעושה הסבה באוויר, לא יוצא ידי חובת הסבה, הוא אומר להם לא יוצא ידי חובת הסבה, לא יוצא ידי חובת המצווה בכלל. לא הכוסות ולא הזה, דעת מראה לשולחן הראש שקיבלנו הוראה אותם. ולכן הסבה לא עושים באוויר, הסבה לא עושים עם ראש למטה, הסבה עושים ככה. כיסא, אמרתי, הכי טוב יש כיסא עם משענת, או יש כאלה מביאים קריות, מצוין, ויורדים על הסיבת שמאל. ככה זה הזווית, וככה אני שותה, וככה אני אוכל, ובזהירות, כדי שחלילה לא נגיע לידי סכנה. אחר מכן יש לנו שולחן עורך צפון, זה אפיקומן, ברך, ברכת המזון, נטילת ידיים, מים אחרונים, חוזרים לשולחן, ועושים ברכת המזון על כוס שלישי, מוזגים לו כוס שלישי, מחזיק את הכוס בידו. במשך כל ברכת המזון, רבותיי, מי שלא יודע, כוס ברכת המזון צריכה להיות ביד, גבוהה מהשולחן טפח. טפח זה 8 סנטימטר. גבוהה מהשולחן טפח, ואז אני מתחיל. אם יש ציבור, וזה חשוב שיהיה, יש עניין גדול לעשות זימון בליל הסדר, אז עושה את הזימון, ברשות מוריי ורבותיי, שמיים, ואז אומר את הזימון עצמו, דבר שאכלנו משלו, כן, לפני זה כמובן ברשותכם, ברשות יום הטבה, כן? דבר שאכלנו משלו, ובמונים ברוך שאכלנו משלו, דבר חיינו, הוא גם משלים, ומתחיל ברכת המזון עם הכוס ביד. מי ששכח לומר, יעלה ויבוא בליל הסדר, צריך לחזור על ברכת המזון. זה הלילה היחידי בשנה, שתי לילות היחידים בשנה שיש לנו, משום מישהו לא אמר, יעלה ויבוא חוזר. ליל הסדר וליל סוכות. עכשיו פעמים בשנה, אף פעם לא חוזרים על ברכת המזון בגלל יעלה ויבוא. לא בראש חודש, ולא בשום יום טוב כזה או אחר, בלילה או ביום. לא חוזרים. מי ששכח בבוקר לא חוזר. אבל בלילה, תדעו לכם, זה בעיה. אם אתה לא רוצה להסתבך ולחזור על ברכת המזון, תסתכל בתוך ההגדה. תעקוב. יעלה ויבוא ביום חג המצוות הזה, ביום טוב מקרא קודש, זרח המון, שזכר את השם ולקבול לטובה. אחר כך, נמשיך. יש לך בתוך הרחמן גם כן. הרחמן הוא יזכנו ליום שכולו טוב, וכן על זה הדרך, מסיים, מגדול ישועות מלכו כמובן, תמיד בחגים, כל יום שיש בו מוסף אומרים לא מגדיל אלא מגדול, כגון ראש חודש, חגים, שבתות, תמיד זה מגדול, מוצאי שבת זה מחלוקת, דעת הבן ישחיים מגדול, דעת מרן הרב עובדיה מגדיל ולא מגדול במוצאי שבת, אז כל אחד יעשה כמנהגו, סיים את ברכת המזון ומברך, סברי מרנן, מקווה לפתור גם בכנסת הרביעית, ברור פורי פרי הגפן, יורד לסיבת שמאל, שותה את הכוס הרביעית. סיימנו כוס רביעית, מתחילים הלל, אה? כוס שלישית, סליחה. כוון לפתור את הכוס הרביעית. לא אמרתי שלא יצא ידי חובה, אבל הוא הפסיד ברכת המזון על הכוס. אין לו ברכת המזון על הכוס. סתם ברכת המזון. המעלה של ברכת המזון על הכוס, יודע מה היא? אתם יודעים מה המעלה של לעשות ברכת מזון על כוס? בתנאי שיש שלוש. פחות משלוש, מי שברך על הכוס, אומר הזוהר כאילו עובד עבודה זרה. שתדעו שזה אסור. מי שלוש ומעלה, או שלוש או עשר, זה בכלל, הרב מוצפי כותב בשם המקובלים, שמי שעושה ברכת המזון על הכוס, יש לזה מעלה כמו אלף פעמים של עלייה לתורה. אומר אלף פעמים תעלה לתורה, כמה זה מעלה שהוא שלמים כסף? זה פי אלף. תבינו כמה, אז תבינו כמה, לפחות שלושה, בדיוק. ואז יכול לעשות זימון כמו שצריך. סיימנו כוס שלישית, דרך אגב, כוס שלישית של ברכת המזון חייבת שטיפה והדחה. לא כמו שאר הכוסות, שאר הכוסות לא חייב. כוס שלישית חייב שטיפה והדחה, כי זה דין של כוס ברכת המזון תמיד, כל השנה, זה לא רק קשור לכאן. לכן חייב שטיפה והדחה. שאר כוסות, לפי הקבלה, טוב לשטוף בין כוס לכוס, תמיד את הכוס לשטוף אותה. לפי הדין לא חייב. מי שיכול, יש כאלה מה נוהגים אצלנו בבית היה, קערה גדולה באמצע עם מים, תמיד אחרי הכוס הראשונה מכניסים את הכוס בפנים ומחזירים. הנה הכוס שטופה. כל אחד מכניס את הכוס שלו בפנים ושוטף. הלכו לדבר את המטבח, בפרט שיש הרבה אנשים, זה טירוף, אז זה לא שייך. אחר כך יש לנו את ההלל, הלל יאמר אותו בשמחה ובטוב לבב. דרך אגב, בהלל שבבית הכנסת, בלילה אומרים הלל שלם אמרנו, יכוון בהלל שם לפתוח את ההלל שבהגדה. למה לא מברכים על ההלל בהגדה באמת? למה אתה מברך שם? זה הלל, מה אתה לא מברך? כיוון שההלל שם מחולק לשניים. יש לנו חלק מההלל בהגדה וחלק מההלל בהלל. לכן כיוון שהוא חלק שתיים אפשר לברך עליו. האם צריך לעמוד בהלל או לא? לא חייב. מי שמחמיר לעמוד, תבוא עליו ברכה. הלל, ובהלל עצמו שסיימנו את ההלל, יש לנו ברכת, ישתבח שמך לעד מלכנו, עד מלך מעולל בתשבחות, ושותה כוס רביעית, ואחריה מברך ברכת מעין שלוש על הגפן ועל פרי הגפן, כמובן לא לשכוח ברכת הגפן, כן, ותיתן לנו השם, ושמחנו השם אלוקינו ביום חג המצות הזה, ביום טוב בקודש הזה, כי אתה טוב ומתאים לקודל לך לארץ ועל פרי גפנה, ברוך אתה השם לארץ ועל הפרי גפנה, אם זה באמת יין של הארץ, בדרך כלל יינות זה מארץ, אז גפנה ולא גפן,
ויהי רצון שנזכה באמת לבניין בית המקדש, שנוכל באמת לעלות לבית המקדש, לעשות קורבן פסח כמו שצריך, ולאכול מן הזבחים ומפסחים, ולראות בגאולת ישראל השלמה, בהשלמה של העם הזה, תוך כל אלה שקורעים את העם הזה לגזרים, והכי מצחיק אותי לשמוע אותם שאומרים, העם מפולג, זה מדהיג אותנו. הם מפלגים את העם ואומרים, זה צבועים, זה מטורף, צביעות, אין דברים כאלה, אבל השם יציל אותנו מהם בקרוב, בעזרת השם נראה בגאולה השלמה.